דבורה היא עמלנית, היא מייצרת. יש בה איזשהו משהו חרוץ, יש בה משהו שלעבר המטרה. ישבתי בחוץ, שתיתי קפה, תוך כדי שהייתי בשיחה עם הלקוחות שלי, ופתאום אני רואה את הכברות האלה זרוקות בקצה החצר שלהם. אז ברגע שמצאתי את הכברות דבורים אצלהם בחצר, מיד אמרתי, וואלה, זה חייב להיות לכם ליד המיטה. חשבתי שזה יהיה מאוד מאוד מתאים. אצלי זה תהליכים אינטואיטיביים. אם העץ הזה יהיה צבוע או לא יהיה צבוע, אני לא יודע כרגע. החומר קצת מכתיב את עיצובו. איך הוא יהיה בדיוק בנוי, אני לא כך יודע. כברות שאני עושה מהם עכשיו תראי, כברות של נתן מרין. שלקוח מגיע כבר אליי, הוא רוצה את הסיפור, הוא רוצה את הנשמה של היצירה. אפשר לראות את הכרסומים של הדבורים. אפשר אפילו להריח את זה. חתכתי את כל הארגז לשניים וחיברתי את זה פה באמצע. זה יהיה יפהפה. אני אלך להמשיך, בסדר?